ערב לכולם, אנחנו פרק מ"א בתניא קדישא, שיעור רביעי על פרק מ"א. הגעה, וגם על ידי זה התמתקו גם כן הגבורות בחסדים ממילא בהתקללות המידות וייחודם על ידי גילוי רצון העליון ברוך הוא המתגלה למעלה, והתערות הדלתתא הוא גילויו למטה בעסק התורה והמצווה, שאין רצונו יתברך, כמו שכתוב באדרא רבא ובמשנת חסידים מסכת אריך, פרק ד', שתרי"ג מצוות התורה נמשכות מחיברתא דאריך, שהוא רצון העליון מקור החסדים. עכשיו, כאשר חלילה יש עבירות, אז יש דינים. דינים שווה גבורות. מה ממתק אותם? החסדים. איך ממתקים את החסדים? אחד הדברים זה שמחה, שעיקר עבודת השם צריכה להיות בשמחה, ואין דרך אחרת. מי שלא עובד בשמחה את הקדוש ברוך הוא, לא עובד בכלל את הקדוש ברוך הוא. ודבר ש... מה קרה פה? אתם רואים את הלוח? אתם רואים את התניה? טוב. יופי, יישר כוח. אז ככה. ומה עוד ממתק את הגבורות בחסדים? תורה ומצוות. למה תורה ומצוות ממתקים את החסדים? כי זה, מה זה מצווה? מצווה זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. אז ברגע שאתה עושה למטה מצווה, אז אתה ממשיך את גילוי הרצון העליון של הקדוש ברוך הוא. אז לכן היות, כן, זה צף, נכון, אתה ממשיך את הרצון של הקדוש ברוך הוא, ואתה והקדוש ברוך הוא נהיים דבר אחד בצוותא. אתם נהיים דבר אחד על ידי גילוי הרצון של הקדוש ברוך הוא. מה הרצון של הקדוש ברוך הוא? יש 248 דברים שהוא רוצה, ויש 365 דברים שהוא לא רוצה שהיהודי יעשה למטה. רמח מצוות עשה הוא רוצה שתעשה, ו-365 דברים הוא לא רוצה שתעשה. אז ברגע שאתה עושה מצווה, מה קורה למעלה? קוראים לזה איחוד. לשם איחוד, קודשא בריחו שכינתא. מה זה? זה המשכת אור אלוקי. מי זה שכינתה? תזכירו לי איזה עולם ואיזה ספירה. מי זה שכינתה? שכינה. איזה עולם ואיזה ספירה. ערב טוב וברוכים הבאים לכולם. יפה, כל הכבוד. מלכות דאצילות, כל הכבוד. אני מבין מה שקרה פה. מלכות דאצילות, מלכות דאצילות היא מקבלת הערה, היא מקבלת גילוי רצון העליון. על ידי מה? על ידי שאתה למטה מקיים תורה ומצוות. מה אמרנו? שהמלכות לתלה מגרמה כלום. עכשיו, כשעושים מצוות, אז היא לוקחת את המצוות שהנשמות שהיא בנויה מהם, עושות למטה בגופים, ומעלה את זה למעלה לספירות העליונות. ואז בתגובה להתערות הדלתתא, היא מקבלת התערות הדלתתא, היא מקבלת הערה שלא הייתה בקודם, ואז היא מתמלאת חסדים, וממשיכה אור ושפע למטה, לבריאה, יצירה, עשייה, עד אלינו, כשעושים את המצוות. אבל חלילה, כשאין מספיק תורה ומצוות, ויש עבירות,
מה קורה במלכות? מה היא מתמלאת? קודם היא התמלאה חסדים ואורות אלוקיים, וכשאין מספיק מצוות, יפה כל הכבוד. אז היא מתמלאה, זה תניה, פרק מ"א. מי שיש לו תניה יכול, יום רביעי אנחנו לומדים תניה. מי שיש לו תניה לפניו יכול לפתוח את התניה, פרק מ"א. אז ברגע שהמלכות אין מספיק מצוות, מתמלא דינים. ואם מתמלא דינים, אז זה טוב או לא טוב שהיא מתמלא דינים? נכון, זה לא טוב. כי מה היא עושה? היא מורידה את הדינים האלה למטה, ואז היא יורד על הראש של הרשעים. אז מה צריך לעשות כדי שהמלכות תשמח ותתמלא חסדים? לעשות תורה ומצוות. ועל ידי הייחוד, אני חושב שיש הרבה מאוד מצוות עכשיו. אני חושב שיש הרבה מאוד מצוות. בפרט המסירות נפש של החיילים זה משהו פלאי. הנה היום ראיתי סיפור יפה. יחידה של חיילים היו צריכים להסתער על מחבלים עם נשקים ו-RPG, מחשמם ובית זכרם. ואחד בא להסתער, אז פתאום הוא מרגיש יד על הכתף שלו. ואחד החיילים, כן, נכון. ואחד החיילים אומר לו, אתה לא מסתער עכשיו, אני מסתער. לך יש 7 ילדים בבית, ואני, אין לי ילדים, אני מסתער, אתה לא מסתער. זה מסירות נפש פלאית. זה מסירות נפש פלאית של החיילים. וזה אדם, כן. אדם שיש לו 7 ילדים הוא בכלל פטור ממילואים. לא רק מקרבי הוא פטור, הוא פטור ממילואים. החוק אומר שמי שיש לו 6 ילדים, הוא לא צריך לעשות יותר מילואים. והוא יש לו 7 ילדים, הוא לא רק במילואים של להיות אפסנאי או משהו, הוא קרבי, נלחם שם בחאן יונס. 7 ילדים. שקדוש ברוך הוא ישמור על כל החיילים שלנו ועליו, בעזרת השם שיהיה להם ישועה, קדוש ברוך הוא ישמור אותם שמירה מעליה, וישמיד הקדוש ברוך הוא את כל אויבי ישראל, הוא לא צריך את צהל בשביל זה. אתם קולטים מה שמדברים פה? שאדם עם 7 ילדים מתנדב למילואים, לא סתם מילואים, להיות נהג, בעורף. נלחם מול שם נלחמים פנים מול פנים, השם יצילנו. יש ברוך הוא יעטרם באתרת ניצחון, ואף אחד מחיילנו לא ייפגע חלילה וחס. לא בנפשו, לא בגופו ולא בממונו. לא פשוט מה שהולך שם בעזה, ימח שמם. כל המחבלים הארורים האלה. אז מה קורה? יש התכללות המידות. מי כולל חסד בגבורה, מים באש? קדוש ברוך הוא עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, כל ישראל במרומיו. אז התכללות המידות ואיחודם, יש שם איחוד קודשא בריחו שכינתה. מי זה קודשא בריחו פה? זעיר אנפין, פרצוף זעיר אנפין. מי זה שכינתה? אז אמרתם כבר שזה מלכות דאצילות. על ידי גילוי רצון העליון, מה הרצון של הקדוש ברוך הוא? מה הוא רוצה פה בעולם?
כמה דברים הוא רוצה פה בעולם. כן, דירה בתחתונים, נכון, אבל איך עושים לו דירה, נכון, 100%. איך עושים לו דירה בתחתונים? כמה דברים הוא רוצה? �248 מצוות, רמח מצוות עשה. וכמה דברים הוא לא רוצה? כמה דברים הוא לא רוצה שהיהודים יעשו? 365. שסה מצוות לא תעשה, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, כל הלא. כל הלא הוא לא רוצה שנעשה. האם עד כאן כולם הבינו? יופי, אז אנחנו ממשיכים. גילוי רצון העליון, מה זה הרצון העליון? רמח מצוות עשה, שעשה מצוות לא תעשה. עכשיו, איפה זה מתחיל להתגלות? למעלה או למטה? אחרי שעשינו את המצוות, אחרי שלמדנו תורה, איפה זה מתחיל להתגלות? גילוי רצון העליון, ברוך הוא המתגלה, רגע, זה נכון, למטה עושים את ההתארות הדלטטה, אבל איפה מתחיל להתגלות? דבר ראשון שנבין מה השאלה בכלל, רצון, איזה ספירה זה? כתר, כל הכבוד. אז קודם כל, אז על ידי התארות הדלטטה, הכתר מתחיל לתת אור. איזה אור? אור אינסוף שנמצא בתוכו, שבא מעליו. אז רצון העליון מתחיל להתגלות למעלה. אבל מי עורר את הרצון העליון? זה מה שאתם אמרתם. יש חברת חשמל, והיא נותנת חשמל. אבל מי צריך ללחוץ על המתג כדי שידלק האור? מי צריך למה אתה צריכים? צריך קודם כל התארות הדלטטה, אז מתגלה למעלה בהתארות הדלטטה על ידי מה שהיהודים עושים. אתם קולטים מה זה יהודי לפי זה? הוא הפנסאי, מה זה פנסאי? הוא מדליק את האורות האלוקיים בכל העולמות. הוא מדליק את האורות העליונים בכל העולמות, מהכי למעלה עד הכי למטה. הוא גילוי למטה בעסק התורה והמצווה. איפה מתחילה ההתארות הדלטטה? ואחרי זה איפה זה מתגלה? הוא גילויו למטה בעסק התורה והמצווה, שאין רצונו יתברך. וכמו שכתוב באדרה רבה, זה בזוהר הקדוש, ובמשנת חסידים, זה תלמיד של האריזל, מסכת ארי חנפין פרק ד', שתרייג מצוות התורה נמשכות מחיברתה דאריך. איפה זה חיברתה דאריך? זה בתוך המוח של אריך, מהלובן של המוח. אז זאת אומרת שזה מדובר פה בתוך הכתר של אריך. אז אם ככה חיברת דאריך שווה רצון העליון. זה כתר שבכתר, מקור החסדים. ושם, אז מאיפה יוצאים החסדים שממתקים את הדינים, את הגבורות? מאיפה הם יוצאים? מאיזה ספירה? יפה, כל הכבוד, מהכתר.
האם עד כאן כולם הבינו? כן, כן. כן. האם עד כאן כולם הבינו? טוב. ואף שלהיות כוונה זו אמיתית בליבו, שיהיה ליבו חפץ באמת ייחוד העליון, אז זה צריך להיות בליבו אהבה רבה להשם לבדו, לעשות נחת רוח לפניו לבד, ולא לרבות נפשו עצמה להשם, אלא כברה להשתדל בתר אבוי ואימוי, דרכים לא נייתיר מגרמי ונפשכו להם. כמו שכתוב לאל בשם והם הנאמה. תקועה שלמה לכל חולי ישראל, פצועי ישראל, וגם לתאיר בת מיריה. ותזכירו שהיא תאיר לכם את כל החיים בגשמיות וברוך. עכשיו, שימו לב, יש פה תנאי. יש פה תנאי. אפילו שהוא באמת חפץ באמת בייחוד העליון, מה זה הייחוד העליון על ידי התורה והמצוות שלו, אבל פה יש תנאי, אמן. מה התנאי? התנאי שלמה הוא עושה את המצוות, כי השם ציווה, ועוד דבר, לעשות נחת רוח לפניו לבד, ולא לרבות נפשו עצמה להשם, אלא כמו בן שמשתדל לכבוד אבא ואמא שלו, שמרחם עליהם, שאוהב אותם יותר מנפשו. שומעים? זאת אומרת, יש פה תנאי בקיום המצוות. מה התנאי? התנאי הוא לכוון כי השם ציווה, והמצוות שאני עושה הם לא בשביל לרבות לשון רוויה, לרבות נפשו עצמה להשם, אלא כמו בן שמשתדל באהבה לכבוד אביו ואמו יותר מגופו ונפשו, יותר ממה שהוא משתדל על עצמו, כך הוא משתדל לכבוד השם יתברך. מכל מקום יש לכל אדם להרגיל עצמו בכוונה זו, כי אף שינה באמת למיתו לגמרי בליבו, שיחפוץ בזה בכל ליבו. מכל מקום מעט מזה חפץ ליבו בזה באמת. מפני האהבה הטבעית שבלב כל ישראל, לעשות כל מה שהוא רצון העליון ברוך הוא. אז שימו לב מה שהולך פה. מה הוא אומר לנו? אצל הצדיקים, הכוונה הזאת היא כוונה אמיתית לגמרי, אמת לאמיתה. אבל אצלנו זה לא אמת לאמיתה, אלא קצת אמת. כי אנחנו רוצים גם לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, ואנחנו גם רוצים לרבות נפשנו עצמה לאלוקות. אז מה לעשות? אז הוא אומר, אדמור הזקן, קודש הקודשים, מה הוא אומר? הוא אומר להרגיל את עצמו. כמו שאדם, סתם דוגמה, נגיד, יש לי חבר, שהוא מתפלל מוקדם בנץ, מוקדם בבוקר, אז הוא לא צריך שעון. כבר 50 שנה או 40 שנה, הוא קם ב-4 בבוקר, 5 בבוקר, לא זוכר כרגע את השעה המדויקת, אז כל יום בלי שעון הוא יתעורר. למה?
מה הוא עשה? מה הוא עשה? תסתכלו בכתוב. מה הוא עשה? הוא עשה, הרגיל את עצמו, עד שזה נהיה לו הרגל, נעשה לטבע שני. הרגל נעשה לטבע שני. אז ככה, אנחנו כל פעם שעושים מצווה, צריכים לכוון שאנחנו רוצים לעשות נחת לקדוש ברוך הוא. ומרוב שנכוון את זה הרבה פעמים, בסוף זה כבר יהפך להרגל אצלנו. הבנו? אז אפילו שזה לא 100% אמת, שזה לא רק זה, אלא גם אנחנו רוצים לרבות נפשנו עצמה להשם, אבל בכל אופן, מרוב שנרגיל את עצמנו באמת להמיתו לגמרי בליבו, שיחפות בזה בכל ליבו. מכל מקום מעט מזה חפץ ליבו בזה באמת. אז היות שיש קור טוב של אמת בזה שאנחנו, בסופו של דבר, אפילו אם אנחנו חושבים על עצמנו, אבל אנחנו כן רוצים לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. כל יהודי רוצה לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. למה? מפני האהבה הטבעית שבלב כל ישראל. היות ויש לנו אהבה טבעית בתוך כל אחד ואחד מאחד ואחד מאיתנו לקדוש ברוך הוא, שקיבלנו את זה ירושה מאבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, אז לכן זה לא מכוחנו, זה מכוח אבותינו הקדושים, אז קיבלנו את זה בירושה, ובאהבה הטבעית הזאת שיש בכל אחד ואחד מישראל שקיבלנו ירושה, יש שם באמת את הרצון לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. האם אני מניח תפילין כל בוקר רק בשביל לרבות את נפשי, או שאני באמת רוצה שהקדוש ברוך הוא ישמח בזה? אז היות ויש בתוכנו את האהבה הטבעית שבלב כל ישראל, בכל אחד ואחד מאיתנו, לעשות כל מה שהוא רצון העליון ברוך הוא. זאת אומרת שזה מוטבע בנו, זה מוטבע בתוך כל יהודי, כן? זה מוטבע בתוך כל יהודי ויהודי. אז נכון שאנחנו גם מכוונים על עצמנו, אבל זה לא אומר שאנחנו לא מכוונים על לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. בייחוד זהו רצונו האמיתי. זאת אומרת שאנחנו כן רוצים שהייחוד יפעל. אנחנו בהחלט רוצים שהתפילין שלנו יפעלו למעלה. אנחנו רוצים שהפרשת חלה שלנו תפעל למעלה. אנחנו רוצים שלימוד התורה שלנו יפעל למעלה. אנחנו רוצים שטהרת המשפחה שלנו תפעל למעלה. אז זה לא, יש בזה אמת, אמנם זה לא אמת לאמיתה כמו אצל הצדיקים, אבל ודאי שיש בזה אמת. הרי בשביל מה אנחנו מניחים תפילין? וגם רפואה שלמה, כל הצועים והחולים, ובכללם התינוק בן אפרת. לא יהיה לו צוות, אבל לעניין של צוות, אז תקשיבו, יש בזה אמן. לעניין של צהבת, תקשיבו טוב, לעניין של צהבת של ילודים, האמא מניקה שמה? לא, לא יונים. יונים זה לצהבת נגיפית. יונים, אם היא מניקה, תכתבו לכם את זה. לקנות גדילן מצוי, קוראים לזה מילק טיטלק. מילק זה כמו חלב. כל הדברים האלה שאתם אומרים זה נכון, אבל אני אתן לכם את הדבר שפועל הכי חזק. וזה בתור מועלים אנחנו יודעים. גדילן מצוי שווה מילק טיסל. מילק טיסל, יש את זה אפילו בהשגחה של הבדת של העדה החרדית. ואז זה תלוי כמה צהבת יש, לא, יש את זה גם בנודל, אבל זה בכדורים. ואז האמא לוקחת, בעיקרון צריכים לקחת, כן, זה צמח, זה צמח, זה קוץ.
מפיקים את זה מקוץ. מכירים את הקוצים האלה שיש לו סגול כזה באמצע? זה זה. יש את זה הרבה בארץ, בארץ הקודש. אז תלוי, תצלצלו אליי, תכתבו לי כמה הצהבת שלו, ואז אני אגיד לך את המינון. אם זה עבר את ה-15, אז לקחת 3 פעמים ביום, כן, זה גבוה מאוד. אז לקחת 3 פעמים ביום, 2 כדורים. יפה. לעשות 2 כדורים 3 פעמים ביום. אם זה פחות מ-15, לקחת 3 פעמים ביום כדור אחד. האמא תיקח, ואז היא מניקה וזה ישפיע על התינוק. האמא תיקח, אבל יש פה עזרה אחת. רק אם אין בעיות בכליות, לא לאמא ולא לתינוק. אם הם בריאים ואין בעיות, כשהיא לא מניקה, אז צריכים לעשות פתרונות אחרים. פתרונות אחרים זה ככה, לשים אותו בשמש, אבל לא תחת השמש ישיר, אלא באור של שמש. זאת אומרת, הוא בצל, אבל האור של השמש מאיר עליו מהצד, ולקחת תפוח אדום ולשים לו את זה בצד של הכבד, צד ימין, ולקחת זהב, לקחת זהב, שרשרת זהב, טבעות זהב, ולהדביק לו את זה מעל הכבד, ולאכול שקדים, שקדים לא, כן, מנורה אולטרה סגולה, נכון. המנורה אולטרה סגולה לא מורידה את זה מבפנים בעיקר, היא מורידה את זה רק מבחוץ. ואני נותן דברים טבעיים. גם אם הוא באינקובטור, הוא יונק, אז אם הוא באינקובטור, אז לא לקחת כל כך הרבה, לקחת, אם הוא באינקובטור, למה כמה שקדים לא כלואים, שקדים טבעיים, שקדים לא כלואים. ועכשיו נגיד מילטה דה בדיחותה, ויש עדה אחת שגם נותנים סחוג. זה היה מילטה דה בדיחותה, שאף אחד לא ייתן לתינוק סחוג. עד מישהו יחשוב שאמרתי את זה ברצינות. לא לתת זכות. למי שלא הבין. טוב. אז ככה, אז אנחנו כן רוצים, לא ב-100%, אנחנו כן רוצים שיהיה גם נחת רוח לקדוש ברוך, לא ב-100%. למה, מה האחוזים האחרים? האחוזים האחרים זה שיהיה גם לנו, בלשון של האדמו"ר הזקן, לרבות נפשו הצמאה להשם. ואיינו ייחוד העליון שבאצילות, הנעשה ביתרות הדלתת, אז ממה נעשה הייחוד העליון, י' בו' איפה בעולם האצילות, זה נעשה על ידי יתרות הדלתת, על ידי ייחוד נפש האלוקית, והתקללותה באור השם המלובש בתורה ומצוות שעוסקת בהם, והיו לה אחדים ממש, כמו שהתבהר למעלה. מה קורה? כשאתה עושה תורה ומצוות, מה זה מצווה? מצווה זה, אור, זה רצון של הקדוש ברוך הוא. רצון של הקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. אז זה אור אלוקי. ותורה זה אור אלוקי.
תורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. אז הנפש האלוקית שלך, מה קורה לה כשאתה עושה תורה ומצוות? מתקללת באור השם המלובש בתורה. הנפש שלך היא נפש אלוקית, אז זה גם אור השם. אז האור השם של הנפש האלוקית שלך ואור השם שמלובש בתורה מתקללים, וזה נקרא איחוד. לא רק בתורה, אלא גם במצוות. והיו לאחדים ממש מנפש האלוקית שלך, והמצוות או התורה שאתה עוסק בהם, נהיה איחוד נפש האלוקית והתקללות באור השם. נפש האלוקית זה אור השם, כי... והנפש השנית היא חלק אלוקה ממעל ממש, התקללותה באור השם, המלובש בתורה ומצוות שעוסקת בהם. אז נהיה איחוד בין הנפש לתורה ובין הנפש, הנפש האלוקית, לבין הנפש האלוקית והמצוות. האם את כאן כולם מבינים? עכשיו, שימו לב, קורה עוד משהו. זה קורה בין הנפש האלוקית שלך לבין התורה והמצוות, אבל קורה עוד משהו. מן, תורות טובות, כל הישועות. אבל קורה עוד משהו, חוץ מזה שהנפש שלך מתייחדת בתורה ובמצוות, קורה עוד משהו. מה עוד קורה? בשורש, בשורש של התורה והמצוות. כי על ידי זה מתייחדים גם כן מקור התורה והמצוות, שהוא הקדוש ברוך הוא, עם מקור נפשו האלוקית. מי זה מקור נפשו האלוקית? השכינה. אז מה קורה? איחוד קודשא בריחו שכינתה, ומי יוצר את זה? אתה למטה, על ידי המצוות המעשיות. הנקרא בשם שכינה, מקור נפשו האלוקית, נקרא בשם שכינה, שאין בבחינת ממלא כל עלמין. שכינה זה שהיא שוכנת בתחתונים. ובחינת צובב כל עלמין, כל שכתוב במאמר אחר באיכות. אז מה קורה פה? איחוד אור הסובב עם אור הממלא. אבל איחוד נפשו והתקללותה באור השם, להיות לאחדים בזה חפץ כל אדם מישראל באמת לאמיתו לגמרי. כל אחד מישראל מה הוא באמת חפץ? הוא מחפץ שהנפש שלו תתקלל באור השם דרך התורה והמצוות. עד כדי מה? עד כדי שימנים דבר אחד. וזה חפץ כל אדם ישראל באמת לאמיתו לגמרי. כמה הוא חפץ בזה? בכל לב ובכל נפש מהווה הטבעית המסותרת בלב כל ישראל לדווקא בשם, ולא להיפרד ולהיות נחרד ונבדל לך שלום. כל אחד רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא, לא להיות נחרד ונבדל על ידי עבירות שיש עליהם כרת. ולא להיפרד ולהיות נחרד ונבדל חד שלום מייחודו ואחדותו יתברך בשום אופן. כל אחד רוצה את הייחוד והאחדות. להיות אחד עם השם אחד ולהיות מיוחד איתו, אפילו במסירות נפש ממש, וזה מה שהחיילים עושים עכשיו. ועסק התורה ומצוות התפילה הוא גם כן עניין מסירות נפש ממש. כמו בצטה מן הגוף במלות 70 שנה שאינה מערערת בצרכי הגוף, ואחרי 70 שנה המשניף. יש כאלה שעברו כבר את הגיל הזה. אבל לה, כשהנשמה יצאת, מהגוף אחרי אריכות ימים ושנים טובות,
בלי כלי. התקללות אור הסובב. בסדר, אין בעיה, בשמחה הרבה. בסדר. שאינה מערערת בצורכי הגוף, כשהנשמה יוצאת מהגוף, אחרי אריכות ימים שנים טובות, תוך בריאות איתנה, אז היא לא מערערת בצורכי הגוף. אין כבר צורכי הגוף. אלא מחשבתה מיוחדת ומלובשת באותיות התורה והתפילה. מה, כשהנשמה יוצאת מפה, במה המחשבה שלה מיוחדת ומלובשת באותיות התורה והתפילה שהם שעשו פה בעולם הזה. זה מה שמלביש אותה, בתור לבוש, בתור איכות, אותיות התורה והנפש. שאין דבר השם ומחשבתו יתברך, התורה והתפילה, אין דבר השם ומחשבתו. מה זה התורה? מה לומדים עכשיו? את המחשבה של הקדוש ברוך הוא. והיו לאחדים ממש, זאת אומרת שהנשמה יוצאת מהגוף, התורה שהיא למדה פה בעולם והנשמה נעים דבר אחד, ממש. לא ניתן להפריד את זה. שזהו כל עסק הנשמות בגן עדן. ואז, עם התורה הזאת שהם עלו מפה, שמה הם לומדים את התורה שהם למדו פה רק באופן של איך שלמדים את זה בגן עדן. כדאיתא בגמרא ובזוהר הקדוש, אלא ששם מתענגים בהשגתם והתקללותם באור השם. מה התענוג שלהם שמה? מה התענוג שלהם בגן עדן? ההתקללות וההשגה באור השם. פה אנחנו לא רואים את האור השם שאנחנו יכולים להתענג עליו, אבל בגן עדן כן רואים. וזהו שתקנו בתחילת ברכות השחר קודם התפילה, אלוקי נשמה שנפחת בי כולי, ואתה נפחת בקרבי כולי, ואתה תדלה ממני, לרגע לי בי לעתיד לבוא. מתי זה העתיד לבוא הזה? בתחיית המתים. כלומר, מאחר שאתה נפחת בי ואתה עתיד לתלה ממני, לכן מעתה אני מוסרה ומחזירה לך ליחדך באחדותך. איך אני צריך לעבוד אותך כדי שהנשמה תהיה תאורה, כמו שנשמה שנתת בי תאורה היא, על ידי שאני מייחדה באחדותך, על ידי תורה ומצוות, וכמו שכתוב אליך השם נפשי אשרה, ועיינו על ידי התקשרות מחשבתי במחשבתך, מה זה המחשבה של הקדוש ברוך הוא התורה, ודיבורי בדיבורך, מה זה הדיבור שלי, אותיות התורה, מה זה הדיבור של הקדוש ברוך הוא, אני צריך שזה יהיה הדיבור שלי, אותיות התורה והתפילה, ובפרט באמירה להשם לנוכח, כמו שאומרים ברוך אתה, כשאתה מברך את הקדוש ברוך הוא, אתה אומר ברוך אתה, אתה הולך לאכול תפוח, ואתה מברך את הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לו אתה, ברוך אתה. וכי הגבלה. והנה בהכנה הזו של מסירת נפשו להשם יתחיל ברכות השחר, אז מה צריך להיות? צריך שיהיה מסירת נפשו להשם. כל מה שאתה עושה יהיה רק להשם. ואז אתה מתחיל, ברוך אתה, הקדוש ברוך הוא עומד מולך, איזה יראה צריכים לקבל מהדבר הזה שמתגלמים כזה. וכן בהכנה הזו יתחיל ללמוד שיעור קבוע מיד אחר התפילה. וכן באמצע היום קודם שיתחיל ללמוד צריך ההכנה הזו לפחות כנודע, שעיקר ההכנה לשמה לעכב הוא בתחילת הלימוד, בתחילת הלימוד. אז הכי קשה זה להתחיל ללמוד. ברגע שאתה לומד, אתה כבר נתפס מהלימוד, אתה נהנה מהלימוד. אבל עד שאתה מתיישב, בינתיים אתה עושה את זה ואתה עושה את זה, יש כל מיני עיכובים עד שאתה מתיישב ולומד.
הבינונים, וכמו בגט וספר תורה שצריכים לשמה לעכב, את יוש יאמר בתחילת הכתיבה, הרי אני כותב לשם קדושת ספר תורה או לשמה או לשמה, כשכותבים ספר תורה, לפני שמתחילים אותו, צריכים להגיד לשם קדושת ספר תורה. ואם לא אמרו, זה לא ספר תורה כשר. וכשלומד שעות הרבה רצופות, יש לו להתבונן בהכנה הזו. עכשיו שהוא לומד הרבה שעות, מרוב שהוא שקוע בלימוד, הוא עלול לשכוח את נותן התורה. מרוב שהוא שקוע בתורה, הוא עלול לשכוח את נותן התורה. אז צריכים להתבונן בהכנה. הנעל, שהלימוד שלו הוא לשמה, שהלימוד שלו הוא קצת נחת רוח לבורו, בכל שעה ושעה על כל פנים. כי בכל שעה ושעה היא המשכה אחרת מעולמות עליונים, להחיות התחתונים. כל שעה זה שם אחר משם אחר. ביום יש י' ו' ו', אז יש 12 צירופים, אז כל שעה שולט צירוף אחר של שם הוויה. ובלילה זה שם עדנות, אז יש 12 צירופים, אז כל אחד מ-12 שעות בלילה, אז כל שעה זה המשכה מעולמות אחרים, דרך שם השם, ובאותה שעה. לכן, כל שעה צריכים לעשות את ההכנה הזאת, להתבונן, להתבונן שאתה לומד, כדי לעשות נחת רוח לבורך. והמשכת החיות שבשעה שלפניה חוזרת למטובה, אז בשעה הזאת יש מיות קי וו, בשעה הזאת יש מקי וו יות קי, וכולי וכולי, על די, על, די, על, על, על דרך זה שיש את השינויים של האותיות בשם השם. וההמשכה של החיות החדשה היא נמשכת ממקום שעוד לא היה אף פעם, והחיות של השעה הקודמת עכשיו חוזרת למקורה. ואז זה עניין סוד רצו ושוב שבספר יצירה. והיא חוזרת, ההערה הזאת של אותה שעה, מה היא חוזרת למעלה? עם כל התורה והמעשים טובים של התחתונים. זאת אומרת, זה התאמות הדלתת העולה, עם האור חוזר. עם האור חוזר, עולה התאמות הדלתת. כי בכל שעה שולט צירוף אחד מי"ב צירופי שם הוויה, כמו שאמרנו ברוך הוא. בי"ב שעות היום, בצירופי שם עדנות בלילה, כמו שהסברנו לפני רגע. והנה כל כוונתו במצירות נפשו להשם, על די התורה והתפילה, לעלות ניצוץ אלוקות שבתוכה, למקורו. האם יש משהו בעולם הזה שאין בו ניצוץ אלוקות? אז העבודה שלנו, נכון, אז העבודה שלנו היא להעלות את ניצוץ האלוקות שבתורה ובתפילה למקורו. ואם אנחנו מעלים אותו, אז על ידי זה עושים נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אז כשמעלים את הניצוץ האלוקות שבתוכה למקורו, שבתוך התורה והתפילה, תארה כדי לעשות נחת רוח לפניו, ותברך, למשל, שמחת המלך בבוא אליו בנו יחידו, בצאתו מן השביה ובית האסורים. איפה היו שבויים הניצוצות האלה? איפה היו שבויים הניצוצות האלה? שנפלו מתוהו, איפה הם היו שבויים? יפה, בקליפות, ובעיקר בקליפת נוגה, שזאת הקליפה שאותה אנחנו יכולים לברר. שלוש קליפות עצמאות, אין לנו כוח לברר אותן. והנה, כוונה זו היא אמיתית באמת לאמיתו לגמרי, בכל נפש מישראל, בכל עת וכל שעה, מהאהבה הטבעית שירושה לנו מאבותינו. אז הכוונה הזאת, היות והיא נמצאת בנפש, את, אלוקית, אבל יש בה את האהבה הטבעית שקיבלנו ירושה, לא טרחנו בשביל זה, לכן יש לנו כוח לעלות את זה.
רק מה צריך כדי להגיע לאהבה הזאת? רק צריך לקבוע עתים להתבונן במה? בגדולת השם. להשיג דחילו ורחימו אהבת השם ויראת השם שכליים. ואם תעשה את זה, וכולי אי ואולי כולי קנה. זאת אומרת, אם תעשה את זה, אז יש סיכוי שעבודת השם שלך תהיה באמת לעשות נחת רוח לבורך הרבה יותר, באחוזים יותר גבוהים מאשר שיתוף של נחת רוח לבורא ונחת רוח לי, שהנשמה שלי נדבקת בקדוש ברוך הוא. האם כולם הבינו? טוב, עד כאן להיום. מישהו רצה לשאול שאלה? או שרוצים לעשות את זה באופן פרטי? מישהו רצה לשאול שאלה? עכשיו, ברגע זה. טוב, ויהי רצון לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שיפעיל את רחמיו המרובים, שהם יותר מהרחמים של האיסורים, וישחרר בריאים ושלמים את כל החטופים. הטלפון שלי זה 05, בריאים ושלמים לביתם לשלום. הטלפון שלי זה 053-770-772. 053-770-772. וירפא את כל הפצועים באופן של מעמד הר סיני, שיצמיח להם איברים חדשים מחדש, ויחזיר את כל החיילים בריאים ושלמים לביתם לשלום, וישמיד את כל אויבי עם ישראל מהראשון ועד האחרון, לא יישאר מהם שריד ופליט, והקדוש ברוך הוא לא צריך את צה"ל בשביל לעשות את זה. ויתן לכל עמו ישראל ואנו בכללם, בנך היום בני רביכי ובכולם רביכי בגש מנתו ברוך נהיות. ומי שלא נשוי שיחתן אותו, תכף ומיד ממש עכשיו. ומי שאין לו ילדים שיתן לו יתברך ילדים. ומי שיש לו ילדים שיהיה לו נחת חסידים מהם. צריכים ללמוד את המאמר, אתם יכולים לראות את המאמר שלנו, את המאמר של האדמו"ר האמצעי על הנושא, יש פלייליסט שלנו באתר על שמחה, ויאספו ענבים בהשם שמחה, ללמוד את זה, וככה תעברו את קשיי החיים. רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל ובכללם, חיים גרשון תמרה, השם שלי ירון עמית, ירון עמית, ביוטיוב, איפה שאני שולח את ה... אני בלי נדר אשלח לכם את הלינק לקבוצה. וכל אחד שיהיה לו נחת חסידים מהילדים שלו, מכולם, כל הילדים יעשו כיבוד אברהם דאורייתא, ולכולם יהיה שלום בית מושלם, בשמחה של מצווה בתארתה, ומי שזקוק לישועה פרטית, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הישועה הפרטית. וכולנו, כל עם ישראל ואנו בכללם, נזכה לרקוד בחתונה של הנינים שלנו, בריאים ושלמים, ולא נזדקק, לא ל... אמן. לא ל... פיליפינים, לא לכיסאות גלגלים ולא לטיטולים, בלעדם. זה הלינק של ה... איזה לינק זה? זה הלינק של
של חברים ביוטיוב, בסדר, מאה אחוז, יישר כוח. יישר כוח, תודה. כל הכבוד. ושיהיה לכולם מצווה של שמחה של מצווה בתרתה, ויהיה לכולם פרנסה באופן של עשירות, שתזכו לתת מיליונים בתור מעשר. ומי שזקוק לרפואה שלמה יהיה לו, וכל היהודים יהיו בריאים, וכל זה, כל הדברים שדיברנו ועוד, היא הכל יחד. אמן. כל זה יחד עם משיח צדקנו בפועל, ממש, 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 למטה מעשרת טפחים. בשורות טובות והצלוח הרד. אמן, אמן, אמן. Thank you.